شباب انضموا إلينا. وابو خضير غالي علينا. واطلع يا كامرنا وهل. وروي الكورة الأرضية. لا قادر. داي لا كيفوش. עומדים מולך אנשים לא אלימים? זו הפגנה בלתי אלימה, אין כאן שום אלימות, האנשים כאן נמצאים בתוך מטה הזיתים שלהם, בחצר הבית שלהם. אין שום הצדקה לשימוש לא בגז מדמיע ולא בגומי ולא בספוג. אני... לא משנה מה הגיל שלך. وهم كلهم احنا
Come on.